ביום שישי בצהריים בשעה 4 לערך, בזמן שאני והצוותים שלי עסקנו במשימת תגבור צירים בציר חווארה, מגיע המחבל ודוקר את הנהג שלי בפנים. מיד הבנתי שמדובר בפיגוע. אני פורק מהרכב, סורק אחר המחבל שהספיק לנסות לפגוע בעוד רכב ישראלי, ולפתע הוא מסתער עליי מאחור ומנסה לחטוף לי את הנשק. במאבק עם המחבל אני מבין שאם הוא מצליח לחטוף את הנשק יהיה פה פיגוע משמעותי יותר. אני מצליח לשלוף את האקדח ואני יורה במחבל עד שהוא מנוטרל. כמפקד פלוגה במשמר הגבול אני משלח עשרות לוחמים מדי יום למשימות מורכבות בגזרה. הגיבוי שקיבלנו אתמול באירוע מהפיקוד הבכיר, מפקד משמר הגבול, מפכ"ל המשטרה, הוא שמאפשר לנו לעמוד במשימה ולשמור על חיי האזרחים.